הנרי מחזיר לים. 10 שניות על השעון. הוא מנסה את השלשה הזו, בפנים. משור על הריבאון, משאיר את הפועל תל אביב בחיים בהתקפה הזאת. עכשיו ים הדר, חצי מרחק, ים הדר! הוא האיש שהפועל תל אביב הולכת אליו. מדר. עוברג עם החסימה, מדר מאותו טווח, אותה תוצאה. 5 שניות לזרוק, 4 שניות, 3 שניות. סגב עליו, מדר מוציא זריקה וקולע. לזה. מדר. סגב עכשיו עם עבודה הגנתית טובה, אבל מדר בכל זאת עושה נקודות. רעה שעברה. וים מדר לוקח את זה על עצמו, וקולע! מדר, השחקן הכי מסוכן בפועל תל אביב, אבל בבקשה אל תעשה פאול. זה לא עושה פאול, וזנה מקבל את הכדור, ומדר מקבל שוב. מדר לוקח זריקה, קולע אותה. זריקה מצוינת של ים מדר, הוא לא צריך לחשוב. הראשון, 28-18 להפועל תל אביב. ים הדר לא ירד עדיין לספסל במהלך הרבע הזה, ותראו איזה סל נהדר, איך הוא מתפתל. שני האחים של ג'ראי, ג'ריאן וג'רמי, שיחקו בקולג'ים אחרים, בסיריקיוז, ג'רמי גרנט. אבל ג'ראי נשאר... נבדוק זאת שוב. 33-26. הדר עם עבודה יפה מאוד, לוקח על עצמו יותר ויותר. ימדר, בוא נראה מה הוא מצליח לעשות. 6, 5, ימדר, יופי של סיומת. עצים לך, קליפ פחד, אוי וואו, וואו, וואו. הנה המתפרצת, יש גם עבירה וגם נקודות. את הרגליים ועולה גבוה. ניב נשגב, נתקע שם בשוחמן. זה לא פשוט, ומדר מהצד השני. עולה עוד 2. מידה. ואיוון אלמידה, מי משאב לו את העיבוד הזה? אני חושב שלאלמידה, כשמדר עושה 2, היה מדר. הנרי, למדר, מדר, חצי מרחק קולע. זה לקרוליין, קצר. דיוויס מהצד השני משאיר את זה נהדר למדר. ריבון של זנה, הנרי, אולי עכשיו. חטיפת כדור של שוחמן. זהו קופרברג, למדר, למדר, עם הנקודה. כהן סבן, עובד נהדר עד הפיניש, ובצד השני ים מדר עם 5 נקודות לבד בחצי... תל אביבי, 3-2, שוחמן צד אחד, מדר צד שני, מדר מניח, מסירה נהדרת של... לתוך היער, כתוב לא טוב, לנדס סמית קורא את זה, והנה מתפרץ את הצד השני, זה 3-1, הכדור הולך למדר! והנה הפועל תל אביב, עולה ל-9 הפרש. ים מדר, בואו נראה מי לוקח את זה על עצמו. מדר, עד הטבעת, 2 יש לו. 15 שניות אחרונות. ים מדר עכשיו. ג'וברוביץ' עליו, מה ים יעשה? סטפ בק. בפנים. זרוק. ותלחמי אומר לקדיר, זוז משם, תן לו לבד. מדר מול קליין, עובר אותו על הבייסליין, ים מדר! במחצית הזו, מובילה ביתרון C. 10 שניות להפסקה. ים מדר, רוצה להמתיק קצת את החצי הזה, עם הזריקה הזאת על הפרצוף של טריק לב. נכנס, מחזיר את זה לים מדר. 2 דקות לסוף הרבע השלישי. קופרגבר בא לחסום לים. 7 שניות, מאיה מדר עושה חודר מצד שמאל, יופי של סיום. קנרי עכשיו, רק 10 הפרש להפועל תל אביב. ים מדר מול פסטול, 5 שניות. הצליח בסוף לסחוט את העבירה הזאת. ים מדר, הולדר עליו, ים ינסה לקחת את זה. כמה קלאסה יש בשחקן הזה. עבודת רגליים של ארדן. מדר. ים מדר יחד. וואו. ים מדר, עם החדירה עכשיו, עושה את ההטעיה, עולה גבוה, ים מדר. זה לא נכון. 7 שניות, לסיום הרבע. לא יודע אם מדר מעוצקן, יש לו עוד 5 שניות, 4 עושה את ההזיטיישן, עולה גבוה, ים מדר. איזה יופי. בו צד שני, רז אדם, ים מדר ל3. מאז חידוש לליגה,
רק 23% מעבר לקשת. ים הדר מלך התומר גינת יעשה, נכנס, שיר את זה איכשהו לרז אתם, ים הדר על הבאזר, בפנים! מנוזל, 5 שניות, מדר עם הסיבוב ועם הנקודות. מדויק, מום דיוויס, הכדור טובה לים הדר, ים זה נגיד. ים הדר, אנחנו 5 דקות בתוך הרבע הראשון. סקנדרי, שוב חופשי מדי, ושוב... מדר יפה מאוד לקופר. מדר, פעם מוותר על הזריקה, מכניס נהדר לקופר בר. הנה סקנדרי, הנה סקנדרי, הגיע! חשוב מאוד לשתי הקבוצות. הנה כבר דיוויס. תולך את אליה מדר, יש לו זמן, 6 שניות, 5 שניות, הנה מדר לתומר גינת, שלושה, פוף! יחד מדר, החליט להיכנס, הוצאה ללזר, והנה הוא קולע ל... ניסיון שלושה של המילטון, רק שהוא חסר בתוך...